זה מה שהוא אומר בעצם, הוא אומר, הלוואי שכבר האמת ייכנס לפה ושהפלסטרים יפלו. זה מה שהוא התכוון, שזה נכון, נקודה למה של החמאס. לא הבנת? זה משהו פנימי, זה לא משהו... חכי, אנחנו עוד לא בצד הזה. לא, לא רוצה שישה פה יהיה פתאים. שנייה. למה זה לא העניין? עכשיו, נסביר אחר כך למה זה כן העניין. לא, זה לא משהו, זה לא העניין. אתה תתרכז. אוקיי. נסביר למה זה כן העניין. טוב. רגע, שנייה, הבנת למה? ברגע שהוא מייצג, הוא לא אמר האמת מתגוננת מהרע. הוא אמר הרע מתגונן מהאמת. זאת אומרת שהוא יגדיר את המתגונן כרע. ואת האמת, אם אנחנו לפחות בשיחה פה אומרים שהאמת זה טוב ושקר זה רע, והוא אומר שהאמת מנסה להיכנס ואתה חוסם אותה, זאת אומרת שזה מנקודה נבט של החמאס. אני לא שמעתי איך הוא אומר שהפעילים של החמאס האמת. בהתחלה. אתה אמר. מי אמר שהוא אמר? אף אחד לא אומר, עכשיו אנחנו אומרים, יש לו גם דבר סתם, זה לא משנה, זה מה שהוא אמר. אוקיי, עכשיו בוא נסתכל על זה הפוך. בסדר, כן, עכשיו בוא נסתכל על זה הפוך, נכון? כי יש כל האינטרסים נכונים, עכשיו נסתכל על זה הפוך. בוא נסתכל על זה הפוך, מי זה הכיפת ברזל הזאת ומי זה הרקטות, אבל הפוך. זה כאילו ההפך. יפה, מי זה? אני כאילו הדיבור השלילי שלי שהחיים הם חרה, וזה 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 וזה. כל הבעיות שלי זה החמאס, ואני כאילו, והכיפה האדומה זה כאילו כל הפעולות שלי שאני מנסה לעשות בשביל להיפטר מה... נכון שזה הדימוי הבסיסי. זאת אומרת, הקסאמי מי הם? המחשבות, הלחצים, ומי זה הכיפת ברזל הזאת? מה זה? אני אעשה כל מיני פעולות בשביל לחסום את ה... נכון. אבל יפה, עכשיו בוא נשאל שאלה. לכאורה, עכשיו, אנחנו בעיקרון גם יכולים, תאמינו לי, זה משהו שהוא בלתי נגמר. אפשר בעיקרון לקחת את המערכת כיפת ברזל, אני אומר לכם, ולקחת את ההוראות הפעלה שלה, ולהראות לכם מה המשמעות של כל הוראת הפעלה. אחר כך אפשר לקחת את המבנה של הכיפת ברזל הזאת, ולהראות איך המבנה שלה, מה הוא מייצג, כל זה. יש כל דבר שלו משמעות. כל פרט, ולמה עשו את הכיפת ברזל ככה, ולמה היא ככה, ומה משמעות שלה, יש כל פרט. בואי נקח קודם כל ברמה הכללית. מה אתם אומרים על כיפת ברזל ברמה ה... הבנו את המשל נמשל? יפה. מחשבות רעות ויש לך כיפת ברזל מולו. עכשיו... אני רואה משהו אחר. מה אתה רואה? אני רואה כאילו יש כוח אקטיבי, כוח פסיבי, כאילו הכוח האקטיבי שהוא יורה פצצה על מנת לכבוש, הכוח השני שהוא... הוא פסיבי בעצם, רק... הוא אקטיבי בהגנה. ועכשיו... הוא אקטיבי בהגנה. כן, אבל אני רואה את זה כאילו כמו מוחין של האדם, שיש איזו מלחמה של שתי כוחות, כמו הצעקה הזאת במוחין, וכאילו, מה הפתרון של זה? הוא יורה, הוא עוצר, אף אחד גם לא כובש כלום. הפתרון? נשאר... הפתרון? זה או שאחד משמיד את השני, או שעושים שלום. אין טריק אחר. איך עושים שלום? כי אני בעצמי עדיין לעשות שלום במוחים. אז אם תגלה איך עושים שלום בין הפלסטינים הישראלים, תגלה איך אתה עושה שלום בינך לבין עצמך. ואם אתה לא יודע... זה איך אני רואה את זה נוגע אליי. אני יכול לעשות שלום בין כולם. למה? כי אני יכול להוביל את שתיהם לאותו רצון. הוא רוצה לכבוש אותך בשביל הלאה, הוא רוצה לכבוש אותך בשביל אלוהים, הוא אומר התנך והוא אומר הקוראן. אני אגיד להם שניכם מטומטמים, מה זה משנה, ונגמר הדיון. זה הכל. אבל כל זמן שהם נאחזים באלוהים, הוא אומר אלוהים שלי יותר גדול, שלי יותר גדול, אתם רבים, זה הכל. ואיך זה בלבוש הפנימי של המוחין שאין שלום כאן? אתה צריך לבדוק שתי מחשבות בתוכך שרבות. אתה חייב להבין את האינטרסים של המחשבה הזאת, חייב להבין את האינטרסים של המחשבה הזאת, וזה נקרא לעשות הסכם שלום. אתה חייב למצוא פתרון שייתן מענה לכל הצדדים. עד שלא כולם יהיו מרוצים, תמיד ימשיכו לריב. תמיד אחד יגיד, דפקו אותי. אבל איך אמרת כיפת ברזל? כן, בואי נדבר על זה. זה מאוד תקפי. זה פאסיב אגרסיב. זה כאילו אומר, אני נורא מסכן. אני רק בהתגוננות. אני לא עשיתי שום דבר רע. כל הזמן מתקיפים אותי. אין לי ברירה, אין להגן על עצמי. עכשיו תתרכזי משהו יפה. מה אמרת עכשיו? למה זה לא נכון? ומה אני משאר שלא? מה אמרת? תחזירו את מה שמות, אחר כך תראי למה זה לא נכון. אני אומרת שהכיפה הברזל, למרות שהיא נחשבת הגנתית, היא מאוד התקפית, כי היא משתירה את הצד שיצר את הכיפת מגן, כיפת מגן קורבן, יצר, מבצר את מעמדו כקורבן, ולכן הוא נאחז במקום הזה, והוא אף פעם לא יצא ממנו.
וזה שלקח על עצמו כי יכול להיות התפקיד ההתקפי, נתפס עכשיו כנורא שלילי, אבל לא בטוח שהוא השלילי. עכשיו תתרכזי משהו יפה. תרכזי משהו יפה. מה את אמרת בעצם? מה היא אמרה? היא אמרה, אתה יודע, הישראלים, כשלוקחים את הכיפת מגן, מה השם של הפורמלי? ברזל? ברזל. הישראלים שלוקחים את הכיפת ברזל, זה כאילו כיפה, לא מספיק שאנחנו יודעים גם ברזל. מה, סתם כיפה? שיהיה בטוח שיש לך כיפה. מה, כובד, אתה מרגיש את הכיפה. עכשיו תסתכלו. מה היא אומרת? היא אומרת, זה כמו היהודים, יצאו ממצרים, היו עבדים, שחררו אותם. אז עכשיו כל שנה הם נהיים עבדים עוד פעם. מנהלים, עושים, ואחר כך נחים, רואים איזה כיף. למה הם עושים כיף להם כל כך בלילה? זה דרך כלל סימון נקות. אבל גם אז הם אוכלים מרור, הם לא מסוגלים להשתחרר, כאילו תרגיע, לא. שנייה. מה היא אומרת? היא אמרה שברגע שאתה שם כיפת ברזל, אתה בעצם אומר אמירה, אתה אומר, אני פה החף מפשע, זה הוא הפושע. עכשיו, איפה אני משל אצל האדם? שהאדם אומר, שברגע שבן אדם נגיד משתמש בחשיבה חיובית, מה הוא בעצם אומר? אני הקורבן, אני חייב לברוח מזה. אני הקורבן, המחשבות האלה דופקות אותי, ולכן אני אתגונן, אני אברח מהם, אני אגן על עצמי עם איזה חשיבה חיובית, אני אגן על עצמי עם אמונה באלוהים. כל פעם שירו על החץ, אמונה באלוהים. יורים על החץ, אמונה באלוהים, אוקיי? זה אני משל. וזה כמובן לא עובד, בסוף זה שובר אותך. עכשיו שנייה, עכשיו, טוב, תסתכלי משהו טוב. אם מדינת ישראל, עכשיו, למה זה הפוך? למה זה שמדינת ישראל משתמשת בכיפת ברזל, זה אומר שהיא פושעת. רק פושע משתמש בכיפת ברזל. רק פושע עושה כיפת ברזל. למה? כי אם מישהו בא לפרוץ, ואת בכלל חשבת הפוך. למה, ולמה אני חושב זה? כי אני פשוט חושב יותר מהר ממך. ואני גם מראש יודע ששני צדדים נכונים. לכן כשאת אומרת משהו, אני תמיד חושב על ההפך. לכן יש תמונה יותר רחבה. אבל תסתכלי. ברגע שבן אדם, ואם את רוצה לדעת איך יש לי את השכל שלי, יש בספר. אל תשכחי את הפרט השולי. זה יהיה לך שכל כמו שלי. מכיוון שאתה יודע את המחשבות שלי. לא, אני מדבר ברצינות. אני מדבר ברצינות. כי זה שכל מסוים. כי זה שכל מסוים שאם יש לך אותו, אתה צ'ק צ'ק. יותר מהר, יותר מהר מהזמן, יותר מהר מזה. עכשיו בוא נתקיים. תחפש את השם שלי באינטרנט ותיכנס לאתר ותראה. זה פשוט, הספר קוראים להיות אלוהים. עכשיו בוא נתקיים. אני אסביר לך משהו. רק עבריין שם בבית שלו כיפת ברזל. וכשהוא שם כיפת ברזל זה משהו עבריין. למה? כי אם מישהו בא לפרוץ לשטח שלך, אתה יורה לו בראש. ומישהו יורד לך חצים לשטח שלך, אתה רואה לו פעמיים בראש. רק אם אתה לא נמצא פה בזכות, רק אז אתה אומר, תראה, אני לא יכול לראות לו בראש, כי אני פושע, אז בוא נגן על עצמי. אם היית בטוח שזה שלך ומציקים לך, אז היית נלחם בו. אבל אתה אומר, תראה, גם אני פושע, בתוך תוכחה. אתה יודע, אני נלחם בו, לא נעים, גם אני פושע, אז בוא נגן על עצמי. שום, הרי רוב המדינות בעולם, הם היו יורים עליהם, מה היו עושות? שוחטים את כל מי שיש להם. היו זה הכל. אבל פה אנחנו הצבא הכי מוסרי. נכון. נכון? זה הפסיכיות הכי גדולה. זה מה שאמרת. זה נקרא קצון לטבח יובל, אבל למה? כי אתה יודע שאתה לא בסדר. אם היית יודע שאתה בסדר, איפה נשמע שמישהו שהוא בסדר, נותן למישהו לתת לו גורפים? נכון. איפה זה נשמע? שאתה מתגונן ולא נותן מכה חזרה, אלא אם כן אתה נוצרי. בסדר? אז לא, תן תלך לשנייה, אבל אז למה אתה עושה כיפת ברזל? אבל בעיקרון... מה אתם שגם תופעים כאילו מתקיפים ברצועה, שאני יכולה יעדי טרור? תאמיני לי, תקשיבי. התקפה אחת רצינית, אין יותר כוח בכיפת ברזל. אז אם מתקיפים. פעם אחת, תן לו על הראש, זה יותר טוב מ-300 כיפות ברזל. המחיר של הפצצה אחת יותר זול מכל הכיפת ברזל ביחד. עכשיו שנייה. עכשיו, מה זה מייצג אצל הבן אדם? מה זה מייצג אצל הבן אדם? כשבן אומר, אני הקורבן, הוא מנסה לתקוף אותי עיני קורבן, אז נגיד, בוא נגיד לקטע של האמונה. בן אדם יש לו מחשבות שמציקות לו. ואז הוא אומר, לא, אני קורבן, אני בסדר גמור, זה לא, זה הוא השם שהוא מתקיף אותי, זה לא אומר, אני נותן לו חיות. הרי בתכלס, אם מדינת ישראל הייתה פתוחה, שהם פושעים ב-100%, אז לא היה לה גם קשה לשכנע את העולם שהם פושעים ב-100%. ואז היא פשוט הייתה לוקחת, היא מחסלת אותם, אלא מה? שמדינת ישראל יודעת שהם לא פושעים ב-100%, גם היא פושעת, גם היא גורמת לכך שהם יהיו פושעים.
ולכן אתה לא יכול לחסל אותם, כי אתה נותן להם חיות. מה האנלוגיה באדם? לכן אתה רק מתגונן. וכאילו אתה אומר, טוב, בוא נלך נפציץ איזה בית. נו, בסדר, הבנו, מכירים את הסיפור. אתה אף פעם לא מפציץ את זה שירה עליך, את הראש שלו, אתה לא לוקח. אתה מפחד מתגובת הנגד. אבל לא באמת מפחדים. מפחדים? מי מפחד? חכי, נדבר אחר כך על מה המשמעות. זה כמו החלטה, תקשיב, אחר כך נדבר על עוד היבטים. בוא נדבר על היבט הספציפי, על מה מייצג כל דבר. עכשיו שנייה. עכשיו, מה זה מייצג אצל הבן אדם? אם היית בטוח שמחשבות שליליות הן רק רעות, אם בן אדם היה בטוח ב-100% שמחשבות שליליות הן רק רעות, הוא היה נלחם בהן עד הסוף ומחסל אותן. אבל אתה לא בטוח במה אנחנו עושים רעות, לכן אתה רק מגן על עצמך מפניהם. אם היית בטוח שהמחשבה הזאת הולכת לחסל אותך, היית רואה את זה מול העיניים, איך המחשבה הזאת הולכת לחסל אותך, או אתה רואה, אתה אין דבר כזה, לא נותן לו, אתה לא שם בלילה בשקט, גם אם נמצא פסקת אש, אתה לא נותן בלילה בשקט. זה כמו טרוריסט, רודף אחריך, ואז אתה מתגונן, עכשיו נגמר לו הכדורים, אומר, הפסקת אש, פוס. אבל מדינת ישראל היא מדינה חכמה. כשאומרים לו, רגע, אני צריך להתחמש, הוא אומר, טוב, פסקת אש. ככה זה עובד, אבל זה עובד. זה מצחיק אותך, אבל זה עובד ככה. הוא אומר, אני רוצה אודנה, אני רוצה זה, אבל אני רוצה להתחמש עוד פעם. זה כל המשמעות של האודנה. זה המשמעות הפורמלית. הפסקת אש לצורך התחמשות. צורך הסיבוב הבא. אתה אומר, טוב, נכון, סיבוב הבא. אחר כך נבדוק למי יש את האינטרס, נכון? אבל לכל אחד יש אינטרס, אבל יש אינטרס גם במלחמה, לכל אחד יש אינטרס. יש הרבה אינטרסים. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, אם היית בטוח שהחמאס רעים, והיית בטוח שאתה באמת חף מפשע, אז היית מחסל אותם. אבל אתה לא בטוח, לכן אתה רק מתגונן. אותו דבר אצל הבן אדם, ברגע שיש לך מחשבות רעות שמציקות לך, אם היית בטוח שהן רעות, היית פעם אחת ולתמיד מחסל אותם. אבל אתה אומר, לא, תראה, זה טוב לי שהם גם פה באזור. אז שלא יותר מדי, שלא יפרה לי יותר מדי, אז זה... הייתם עוד אנלוגיה. עכשיו בוא נדבר על עוד על הכיפת ברזל הזאת. מה היתרונות וחסרונות? כל דבר יש לי יתרונות וחסרונות. נו, יתרון וחסרון של המערכת. יתרון היא מגינה עליך, נכון? מה החסרון? נגיד עוד משהו לגבי הדבר. כן, דבר. העניין הוא בכלל... שנייה. את שמת לב איך לקחתי משהו והפכתי אותו? שאמרת שזה אומר שאתה חף מפשע? אמרתי, באמת היית חף מפשע, היית הולך מחסל אותו. שמת לב? אתה לא יודעת מה אני אמרתי. או שאת לא הבנת שאני הבנתי אותך. תתחשבי. יכול להיות, אבל אתה אמרת את זה בביטחון. אבל אתה אמרת את זה בביטחון. כי אני אמרתי, מה שאני אמרתי, שזה מחזק או... מקבע את המעמד של בעלי כיפת ברזל של בתוכנו גם כקורבנים, קורבניים תמידים. אבל אם היית משוכנע בכך שאתה קורבן, אם באמת היית חושב שאתה קורבן, היית הולך להילחם. אבל אתה לא משוכנע שאתה קורבן. לא, אתה מנציח את זה. זה מה שאתה רוצה. אני מבין, זה כבר סיפור אחר. אני אומר, אבל אם באמת היית בטוח שאתה קורבן... לא, אתה לא בטוח שאתה קורבן. זה מה שאתה קורבן. כי אתה רוצה לחשוב שאתה קורבן, מסיבות כאלה ואחרות, נכון. אבל בעיקרון, אם היית בטוח שאתה קורבן, אז היית הולך להילחם. והיית אומר, הוא פושע ב-100%, אני חף מפשע ב-100%, בוא נחסל אותו. הוא אומר, לא, גם אני אשם בזה. הכוונה, גם אני רוצה את מה שהוא עושה, גם אני גורם לזה, גם אני אחראי למחשבות, ולכן הוא חסל אותם. טוב לי שיש רע. אם אני הייתי בטוח שאתה קורבן, אני הייתי מפסיד. זה כאילו לא ממודע, זה שקל עצמי כזה, עטוף באיזה כל... אם אני משוכנע שאני קורבן, אז אני מפסיק להיות קורבן. אם אתה משוכנע שאתה קורבן, אתה פשוט נלחם. לא להיות קורבן. אז אני לא מפסיק להיות קורבן. נכון, את יודעת למה את לא נלחם? את יודעת למה בן אדם לא נלחם בזה שהוא קורבן? כי אתה אף פעם לא קורבן. למה אתה אף פעם לא קורבן? כי אתה אלוהים. האלוהים שבך שרוצה שתרגיש רע, הוא זה שגורם לכך שלא תלחם ברע. האלוהים שבך, שמתוך בחירה חופשית מוחלטת, רוצה ששם יהיה רע, הוא זה שגורם לכך שלא תילחם בו, כי אתה רוצה אותו. ולמה זה לא השטן? כי גם זה שטן, אז אתה כאלוהים בורא את השטן. הסיבה שבן אדם לא נלחם עד הסוף המחשבות הרעות שיש לו, זה בגלל שבתוך תוכו הוא כאלוהים רוצה אותה. אז למה שהוא לכם עד הסוף? ואני יכול למגר אותם? לא, הוא רוצה אותם. אתה לא צריך למגר אותם. אם תבין שאתה רוצה אותם, אתה לא צריך למגר אותם.
אז איך מבינים שרוצים אותנו חסיד השלום הזה? מה התשובה? על ידי ששואלים למה זה רע לי, למה זה טוב לי. מה שרוצה לי עושים. כן. אז בוא נשאל את זה במה. שאלנו את זה קודם, עכשיו אנחנו בנושא אחר. תבדוק למה זה ככה, מה זה נותן לי, לדוגמה. רציתי משהו להוסיף לגבי זה, כאילו בקטע הזה בכלל של... שאני רואה את ההגבלה גם בפנים וגם בחוץ לגבי ישראל וכל הערבים שלה וכו'. כאילו, אני רואה שישראל כאומה היא לא החלטית. היא לא אומרת כמו שאני אומר בפנים, אני 100% רוצה את האמת ולא זה. כל כך בטוח שאני לא רואה שום דבר. ואם היא הייתה כל כך ככה, וזה לא משנה מה היא הייתה עושה, זה משנה. אבל בגלל שכן, אני מחפש את האמת, אבל נהנתי עוד משהו, ונהנתי עוד משהו, נהנתי עוד משהו. בדיוק, כן, אני רוצה לעשות שלום, אבל אני רוצה... או כן, אני רוצה לך, לא מספיק. קל, שוק. קל. אבל מדינת ישראל זה כמו כל אחד מאיתנו, שיש לנו הרבה קולות בתוכנו. זה בדיוק מה שהוא אמר. השיחה שלך לא מגיע לשום מקום, כי אתה לא סגור, מה אתה רוצה? אתה הולך לאן שאתה רוצה להגיע. אם היית מחליט שאתה רוצה שלום, היית עושה שלום, אתה מחליט שאתה רוצה ללחם, היית נלחם, אבל לא החלטת. אז עוזרים לנושא של הרצון, סימן שזה בדיוק מה שאנחנו רוצים. אתה רוצה להיות בלא פה ולא שם. נכון? ולכן אתה לא פה ולא שם. למה אתה במצב כזה ואתה לא בשלום ולא במלחמה? כי אתה לא רוצה לא שלום ולא מלחמה. אם היית רוצה מלחמה, היית מנצח. אם היית רוצה שלום, היית עושה, אבל אתה לא רוצה לא את זה ולא את זה. עכשיו בוא נדבר שנייה אחת על החיסרון של כיפת ברזל הזאת. דיברנו על הפלסטר. כן, מה זה מייצג? מה החיסרון? לא, בוא נדבר על החיסרון. מה החיסרון עבורנו? כן, יש בתוכניקה, מדינת ישראל, מה החיסרונות? עלות, עלות. אוקיי, עלות. יכולת להגן. זה לא 100%. נכון? ובעיקרון זה לא 100% כשאומרים עליך קצת. זאת אומרת, גם זה 100%. אם זה 100% זה התופס. זה 100% כשיורים עליך קצת. עד אם יורים עליך 200 במכה, ויש לך רק 100. אז זה 100% מכישלון. נכון? עכשיו, מה זה מייצג? כשהבן אדם מחפש את הפתרונות בחיים שלו, כן, תסביר, אתה נמשל. משהו כאילו, כאילו, כתבתי, שכאילו, בן אדם מחפש, משקיע, מחפש באושר שלו, הולך, מחפש לעבוד עוד קרייר, עוד עניינים, הולך, אוסף כל הסיבובים בעולם, הוא בסך הכל מחפש רק שיהיה במקום הזה של... לדחות את הבעיה לסבב הבא. כל פעם יש בעיה, הוא מחפש את כל הזו, הוא משקיע המון המון משאבים, המון משאבים, בסוף שם הוא לא פותר את הבעיה. אבל, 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 שתדעו לכם שזה באופן מודע. נגיד לאחרונה שדיברו עם ברק, לאחרונה שהיה איזה רעיון, אז הוא אמר בפירוש, פעם בכמה שנים, צריך ללכת להיכנס לעזה ולהילחם. זה מה שאומר, פעם בכמה שנים. אז רציתי להגיד לך שמבחינת חסרונות, זה משרת למשל אנשים כמו הוא מצוין. זה האנשים שרוצים שיהיה את החסרונות, נכון? זה מי, למי יש אינטרס? הם ניזונים מזה, לא? כן. לאלה שמוכרים לדוגמת המערכת. יש להם אינטרס. תחשבי שאתה שוודיה, לא צריך שם ביטחון. נכון, נכון. יש מדינות שגם אין צבא. יש כל מיני וריאציות. אוקיי, עכשיו. אז, אבל בוא נדבר, אז הבנו בעיקרון בפשיטות, זה לא כל כך מורכב להבין את זה. אתה עד שלא תחסל את הרע בשורשו, זה מהות מה שאני בא להגיד. או שתעשה שלום עם הרע, או שתחסל אותו. אין לך ברירה. או שתפסיק להשתמש בשכל, או שתשתמש בו עד הסוף. אתה לא יכול... אם השכל שלך מציג לך, זו שפעם אחת תסתדר איתו, או שתפסיק להשתמש בו בכלל. אתה לא יכול... כן, כאילו אי אפשר. עכשיו, בפרקטיקה, מה מדינת ישראל אומרת? את אומרת, אתם תפסיקו לראות, אנחנו נפסיק זה. אוקיי? אבל זה דבר שבהיגיון הוא בלתי נתפס בעיקרון. אתה עכשיו נמצא בקרב, מישהו מנסה להתנקש בך, ואתה נלחם בו, וזה בערך שהוא נופל עליך, סטופ. זה רע, טוב, טוב, סטופ. לא עוצר. מה סטופ? ואני קם לעוד סבב. הם מודיעים ומצהירים שהכוונה שלהם זה לחסל אותך. כן, זה לא שום רע, תקשיב, הבנתי שטעיתי, אני מבקש מחילה, אני חוזר בי, לא יירה בכלל יותר. הוא אומר, לא. רק איזה זמן. אבל הפשע והרשע, זה שאתה יודע את זה. שהמדינה יודעת את זה, אומרת, טוב, בסדר. נו, מה משמעות העניין עבורכם? מה זה מייצג? רבי נחמן אמר את זה במשפט אחד, וכמובן שגם זה נמצא בספר, לחסל את הרע בשורשו. השורש, פעם אחת חייב לחסל את המקום שמנו מגיעות המחשבות הרעות. לא מוכן להסתפק באיזה שורי אלה מחשבות רעות. אני רוצה לבדוק מאיפה הם באות ולוודא שלא יבואו יותר. המוסר... ומה עם התוגו? מה איתם? הם שרו. הבעיה כל מה שאני בא להגיד, האבסורד הוא
שאתה יודע מראש שעכשיו הם הולכים לאסוף עוד נשק, לכמו עם החיזבאללה. אתה יודע מראש שעכשיו הם עוד פעם. כאילו, מה התכלית בזה? זה, יש משפט שאומר, ככלב השב על כאו, כן כסיל שונה בעיוולתו. כאילו, כמו כלב ש... למרות שהכלב יותר חכם, אבל בעיקרון זה כמו כלב שמקיא, ואחרי שהוא מקיא הוא הולך לאכול את מה שהוא הקיא, ככה בן אדם הכסיל חוזר על הטעויות שלך. כאילו, אתה יודע שהוא מחר ילחם איתך עוד פעם, אז מה העניין? סגור עניין, אבל יש מישהו שיש לו אינטרס שתהיה נפרדות. יש מישהו